האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. ביום רביעי 20 בדצמבר מלאו 34 שנים ליום שבו תימי שוארם הכריזה על עצמה כעיר הראשונה שחופשייה מקומוניזם ברומניה. כדי לחגוג את יום הניצחון נגד הקומוניזם, התקיימה שורה של אירועים, כולל הקרנות של סרטים קצרים וסרטי תעודה. לפני 34 שנים, לאחר הדיכוי העקוב מדם של המרד שהחל ב-17 בדצמבר, פתחו המפעלים הגדולים בשביתה, והפועלים צעדו בטור והתאספו במרכז העיר. מול הקהל, הצבא נסוג לבסיסים, העצורים שוחררו, והוקמה החזית הדמוקרטית הרומנית. המרד העממי שפרץ בתימישוארה נגד המשטר שבראשו עמד הרודן ניקולאי צ'אושסקו, התפשט לכמה ערים במדינה, כולל עיר הבירה בוקרשט. בערב ה-21 בדצמבר 1989, במרכז עיר הבירה, נהרגו תושבי בוקרשט הראשונים, שעזרו אומץ לצאת לרחובות ולדרוש את הסרת המשטר הדיקטטורי. הקורבנות הראשונים היו במחסום שעל יד מלון אינטרקונטיננטל ואולם דלס. המהפכה הגיעה לסיעה ב-22 בדצמבר עם בריחתו של צ'אושסקו ממטה הוועד המרכזי של המפלגה הקומוניסטית. צ'אושסקו ואשתו, אלנה, נלכדו ונדונו במשפט מאולתר והוצאו להורג ב-25 בדצמבר. רומניה הייתה המדינה הקומוניסטית היחידה באירופה שבה החלפת המשטר נעשתה בשפיכות דמים. במאורעות האלימים שהתרחשו, למעלה מ-1,000 בני אדם איבדו את חייהם וכ-3,000 נפצעו. על הצעירים לדעת שהחופש שיש להם היום שולם בחייהם של אלפי גיבורים, עשה ראש הממשלה מרצ'ל צ'ולאקו בהודעה. הוא הדגיש כי המהפכה הרומנית של דצמבר 1989 הייתה הרגע שבו אידאל החירות הביס את האימה שהתבססה חזק בקרב האוכלוסייה. הפרלמנט הרומני אימץ את חוק תקציב המדינה ואת חוק הביטוח הסוציאלי לשנה הבאה. תקציב 2024 מתבסס על צמיחה כלכלית של 3.4%. ראש הממשלה הסוציאלית דמוקרטי מרצ'ל צ'ולאקו הכריז לאחר האימוץ כי מדובר בתקציב שנבנה עבור תושבי רומניה ולא עבור פוליטיקאים, והוסיף כי המסמך מתמקד בפיתוח והשקעות. החל מ-1 בינואר 2024 תגדל קצבת הפנסיה ב-13.8%. מספטמבר חלקן יגדלו בעקבות החישוב המחודש. התקציבים שהוקצו לחינוך ובריאות חזו בעליות C, והשקעות יעברו 7% מהתוצר המקומי הגולמי בשנה הבאה. לאחר 3 ימים של דיונים ממושכים בפרלמנט, אושרו תקציבי מנהלי התקציב העיקריים בנוסח שסיפקה הממשלה. בו כן התקבלו כמה תיקונים שהוצאו הן על ידי הממשלה והן על ידי האופוזיציה. תיקונים שימומנו באמצעות חלוקה מחדש של הכספים. מהאופוזיציה, איגוד להצילת רומניה, הטיל ביקורת על המסמך וטען שהתקציב לשנה הבאה בנוי על שקרים עם הערכת יתר של הכנסות והוצאות מוערכות בחסר. לשכת הצירים של בוקרשט אימצה ביום שלישי את הצעת החוק שיזמו מנהיגי המפלגה הסוציאל דמוקרטית והמפלגה הלאומית ליברלית מרצ'ל צ'ולאקו וניקולאי צ'וקה לגבי מספר צעדים לחיזוק היכולת להיאבק בהעלמות מס. על פי ההוראות החדשות, אי ניקוי מיסים או הפרשות יהווה עבירה ויגרור לעונש מאסר של שנה עד 5 שנים או קנס. בנוסף, יהוו עבירות העלמת מס ויגרעו לעונש מאסר בין 3 ל-10 שנים, ובאיסור זכויות מסוימות או בקנס, שינוי, השמדה או הסתרה של מסמכי חשבונאות, מאגרי זיכרון של מכשירי גבייה או מכשירי רישום אלקטרונים, פיסקליים, או אמצעי אחר לאחסון נתונים, כולל אלקטרונים. קיימת אפשרות שהעבירה לא תגרור לעונש, למשל במידה והנזק לא יעלה על 1,000,000 יורו, ושוויו ישולם בפועל ובמלואו עם גידול של 15% בתוספת ריבית וקנסות. מהאופוזיציה, איגוד להציל את רומניה וכוח הימין הגישו תלונה לבית הדין החוקתי של רומניה בדבר אי חוקתיות של הצעת חוק זו, שלפי חבר הפרלמנט מטעם איגוד להציל את רומניה, סטליאן יון, לא עושה דבר מלבד לעזור למעלימי המס הגדולים ברומניה. רומניה עמדה השנה בסימן סדרת טרגדיות שגרמו לתגובות בקרב דעת הקהל. ביניהן נמנית זו מהעיר אודורהיו סקוויסק במרכז רומניה, שם נהרג תלמיד בן 17 ו3 נפצעו לאחר שקיר של מבנה הפנימיה שבבסיסו בוצעו עבודות בנייה קרס.
מנהל חברת הבנייה נחקר בגין ביצוע עבירות של הריגה וחבלה בגוף. הוא מואשם כי ביצע חפירות ממש בסמוך לקיר המבנה, עבודות שלא קיבלו היתר ושהובילו לקריסתו. בית המשפט תרגומורש הורה על פיקוח שיפוטי למשך 60 יום נגדו. בתורם, המנהל המחוזי ומשרד החינוך הורו להתחיל במספר חקירות בפרשת הבניין, שבו שהו כמעט 100 תלמידים, בבעלות הארכיבישופות הרומית קתולית של אלבא יוליה, ואשר הוזכר לרשות הציבורית המקומית. 14 אזרחים רומנים ובני משפחתם, שפונו מרצועת עזה, הגיעו ביום שני בבוקר לרומניה, על פי הודעת משרד החוץ בבוקרסט. הם נכנסו לשטח מצרים דרך נקודת מעבר הגבול רפיח, ומשם נלקחו על ידי נציגי שגרירות רומניה במדינה הערבית. עד כה מעל 300 בני אדם, אזרחים רומנים ובני משפחתם, פונו מרצועת עזה. מלבד זאת, בין האנשים המוחזקים כבני ערובה על ידי מחבלים ברצועת עזה, יש רק רומני אחד בעל אזרחות כפולה. שגרירות רומניה בתל אביב מקיימת קשר עם הרשויות הישראליות בנושא זה.